אז במושב הראשון דיברנו על אינטרנט ודמוקרטיה ועל התמורות שהטכנולוגיה מחוללת או לא מצליחה לחולל, ועכשיו יותר בצורה של דיון פתוח אנחנו רוצים לנהל שיחה על באמת הלכה למעשה. אז איך עושים את זה? איך משתפים ציבור בתהליכי קביעת מדיניות באמצעות האינטרנט? המושב הזה התנהל בהנחיה של דוקטור גל אלון, שהוא מנכ"ל תובנות, ואני מאמין שאני לא רוצה לעשות עוול למה שתובנות עושה, אבל תובנות עוסקת בדיוק בזה, בשיתוף ציבור. ואני אעביר את המיקרופון לגל כדי שיציג את המשתתפים ואת המושב איתו. שלום לכולם, אנחנו ננסה לנהל את זה כדיון פתוח. אני אזרוק מדי פעם פרטים מעניינים על המשתתפים, כמו למשל שרגב נכנס בפייסבוק באופן רציני בפעם הראשונה רק לפני שנתיים. אתם מכירים, זה הבחור מהטלוויזיה ומהמחאה החברתית. אני אתחיל אבל בכמה מילים תיאורטיות ואז נדון בסוגיות אני חושב שמעסיקות כל אחד מאיתנו. תראו, באגורה ביוון הכל היה הרבה יותר פשוט. תחשבו, באו קבוצת אנשים, נכון, נשים ועבדים לא היו ברשימה, הם היו בערך 60%, אבל גם זה פחות רלוונטי כרגע. רלוונטי לעתיד, אבל בוא נדון לצורכי ההשוואה. באגורה הכל היה פשוט. הגיעה קבוצה, היה צורך לקבל החלטה, וקיבלו החלטה, הצביעו. ברבות השנים, התהליך הזה של קבלת החלטות בקבוצה הלך והשתכלל, ואני אגיד את דעתי האישית, המחאה החברתית, אם הוכיחה משהו, זה שהמופעים המוסדיים שלו, זאת אומרת המוסדות שהקמנו באלפי שנים או באלף ומשהו שנים האחרונות, לא הצליחו. זאת אומרת, תחשבו על זה, בדיוק כפי שהאגורה התכנסה לקבל החלטה, כך מתנהל ועד הבית שלכם, כך מתנהל ועד ההורים, ככה מתנהלת הרשות המקומית וככה מתנהלת המדינה. קבוצה של אנשים שחברו יחדיו וויתרו על משהו. עכשיו בואו נדבר שנייה על המשהו הזה. כל אחד מכם בחר לחיות כאן. מאיתנו, גם אני כאן. אני חושב שלרובנו, על פי התארים, היה איזושהי אינטראקציה בעולם, כל אחד עשה את הדוקטורט במקום אחר, אנשים מסתובבו בעולם. זאת אומרת, הקבוצה שנמצאת כאן, אני מעריך עם כישוריה, אם תרצה לגור במקום אחר תוכל. אבל היא גרה כאן והיא מקבלת על עצמה את עול הקולקטיב הישראלי. והקולקטיב הזה אומר הקרבה בשני מובנים. קודם כל הקרבה של זמן. אתם עובדים, אנחנו עובדים. מהעבודה שלכם אתם משלמים מיסים. זאת אומרת שמתוך שבוע זמן חופשי שיש לכם, אני מעריך שיומיים אתם עובדים בשביל צריכה שלא אתם מחליטים מהי אלא הממשלה. בחרתם מישהו, אחת לכמה שנים, שנתיים, שלוש, ארבע, והוא זה שקובע מה יעשה בזמן העבודה שלכם. איך הזמן מתורגם לכסף, הכסף הולך למיסים, מיסים הולכים למדינה, 350 מיליארד שקלים, מתוך זה 100 מיליארד החזר חובות, זה אגב המספרים, ההוצאה הכי גדולה בתקציב המדינה זה החזר חובות. ומחליטים. בחרתם להקריב דבר נוסף, וזה החירות שלכם. אם עכשיו תבוא המדינה ותגיד שאסור יותר לקיים אירועים באולמות נמוכים שאין בתוכם דלת לבריחה במצבים של שריפה, אי אפשר יהיה לקיים כאן אירועים. לזה קוראים רגולציה. רגולציה בהגדרתה לתת או לקחת זכות מאדם או מתאגיד. בהיכנסכם לקולקטיב הישראלי, בחרתם לוותר על שני אלה. אתם עובדים 40% מהזמן שלכם בשביל המדינה, ויתרתם על חירויות הפרט, אתם לא תחצו באדום. או שכן, אבל אז ישראל כץ יתפוס אתכם. זה מה שהופך את כולנו, אני חושב, לבעלי עניין בקבלת ההחלטות של המדינה. זאת אומרת, תחשבו רגע, למה זה כל כך מטריד אותנו? זאת אומרת, למה הסיפור הזה בכלל משנה לנו? הוא משנה לנו בין היתר כי כל אחד מכם מרגיש שהוא סטייק הולדר בהחלטות מסוימות. אבל מה, המדינה ניהלה קולקטיב באמצעות דמוקרטיה, האמריקנים עשו את זה באמצעות הקונגרס, שהיום זוכים לאי אמון לא רק בישראל. אם תסתכלו על המספרים בבריטניה, אם תסתכלו על המספרים בארצות הברית, אנחנו בסיטואציה של דפיסיט דמוקרטי. העם לא מאמין יותר למוסדות הנבחרים שלו,
שנועדו לעשות בדיוק את מה שהאגורה ניסתה לעשות, לייצר בחירה קולקטיבית. וזה בגדול מה שמביא אותנו לכאן. עכשיו צריך לומר שאם אנחנו מסתכלים על הקולקטיב המדינתי של 7 מיליון אנשים, 350 מיליארד שקל, גם דפני ליף שניסתה לנהל קולקטיב הרבה יותר קטן של כמה, 1,000 אנשים, 1,000 יושבי אוהלים? בכל המדינה? הרבה יותר, לא. 130 ערי העולים, כמה סך הכל? 20,000 אנשים. גם ה-20,000 האלה, אחרי כמה זמן התחילו המרידות? יומיים. גם ה-20,000 האלה לא הצליחו להגיע לבחירה קולקטיבית משותפת. וניסיתם אינטרנט והיה J14 וכן הלאה. עדיין יש. וכאן הדיון כאן. עכשיו, אני מציע שאני אשאל את השאלות ואתם תענו תשובות. והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אתכם, כל אחד בתחומו, אנחנו גם נעשה הצגות, נשלב, יש כאן כמה מציגים. איך אתם יודעים שתהליכי שיתוף בקבלת החלטות הם תהליכים מוצלחים? איך אנחנו יכולים למדוד הצלחה של תהליכים כאלה? את רוצה להתחיל? את רוצה ישר את המצגות? מה את עושה מצגות? בבקשה. נציג אותך קודם. הדוקטור אורן סוקרמן, זה צוות מנואל. בסדר? כל מי שראה בפייסבוק את התגובות ואת הזה, צוות מנואל, המרכז הבינתחומי בהרצליה, מוביל שני מסלולי לימודים בנושא אינטראקציה, מייסד המעבדה לחדשנות דיגיטלית, סטארט-אפיסט בתחום של השתתפות גולשים כבר בשנת 1999. מה הייתה השאלה? מה המדד? איך נראה שהצלחת? קודם כל אפשר לשאול אותה שאלה על האינטראקציה פיזית, בלי בכלל שום תקשורת מתווכת, וגם קשה מאוד לאנשים להסכים סביב שולחן עגול ובכל פורמט אחר שלא נבחר. אני חושב, אם אני אענה בצורה ישירה קודם כל, אז אחד זה אם מאתגרים אותי. אם נגיד אני אחראי לפלטפורמה, אז אם מאתגרים אותי. פשוט אני נכנס למקומות שאני מתחיל שיהיה לי לא נוח, ואני נכנס למצבים שלא התכוננתי אליהם ואני לא יודע איך להתמודד, אז זה טוב. זה אומר שיש פה איזשהו חופש ביטוי ושאנחנו מאפשרים לאנשים להתבטא. בדעה? מה? מאתגרים בדעה? בדעה וגם באיזו מדיניות, איזשהו תהליכים. אני חושב שגם וגם. השני זה ריבוי דעות מצד אחד, אבל גם צבירים מצד שני. אני לא הייתי רוצה לראות 100 דעות שונות וזהו. הייתי רוצה לראות צבירים והייתי רואה שיש שמתחילות את התגדויות. אז זה עוד מדד אחד. עוד מדד אחר זה שאני לא אכתיב את השיחה. הייתי רוצה שוב, הייתי רוצה לראות גם וגם. הייתי רוצה לראות שאני שואל שאלות ועונים לי, אז שאני היוזם, הייתי קורא לזה, של השיחה. אבל הייתי גם רוצה לראות שהקהל יוזם את השיחה. יש פתאום נהיים דיונים סביב נושאים שאני לא יכול לא תכננתי להעלות אותם, אז מי יוזם? אז זה, לא יודע, טוב שובה ככה, מהירה. רגע, ואיך תדע שהמחאה הצליחה? בתור דוגמה לשיתוף. אוקיי, אז בעצם צריך, לגבי השאלה ששאלת, כמה זמן ברוטשילד היה עד שהתחילו התמרדויות. בגדול צריך, אני חושב, מאוד להבדיל בין המחאה, שזה הייתה בעצם דמוקרטיה, נקרא לזה, בסביבה פתוחה. זאת אומרת, אותם אנשים שהתקבצו כדי להחליט החלטה היום, זה לא בהכרח אותם אנשים שהתקבצו מחר, חלקם הלכו הביתה, חלקם חזרו, חלקם נעצרו. זאת אומרת, בעצם מדובר פה על איזושהי מסה מתחלפת. וזאת המחאה. וזה לעומת קבלת החלטות בממשלה או בכנסת או ברשויות המקומיות, שזה נבחרי ציבור בתוך סביבה סגורה. וההבדל המרכזי ביניהם זה שהרבה פעמים אנשים טעו לחשוב, וזה אחד הדברים שסיבכו את המחאה בקיץ, זה שהמאהלים ומועצות המאהלים שקמו, זה מדהים כמה מהר קמו מין גופים כאלה כמעט מהפכנים, כמו מועצת הענפה של חיפה והצפון. מועצת מהפכני הדרום. כל שנייה קם איזה גוף ששם עצמו להיות איזשהו גוף מחליט, והדבר הזה היה, עצם ההתייחסות לדבר הזה בתור משהו של קבע, שאמור לקבל בכלל החלטות, הוא היה טעות מיסודה בפני שההחלטות נעשות בממשלה. אנחנו בתור ציבור לא היה לנו שום דבר לעשות, חוץ מלמחות. וה-DNA שאנחנו הכנסנו בהתחלה, כשממש ב-14 ביולי, בנאומים הראשונים שבעצם אמרנו לאנשים מה לדעתנו צריך לעשות, אמרנו, אנחנו באנו בגלל הדיור, אבל להפך, תוסיפו כל מה שאתם רוצים, אנחנו כרגע בתהליך של להתבגר כאזרחים בכלל, לא מדבר על פוליטיקה אפילו. בואו נראה על מה המחאה, זאת אומרת, הדיור, אין ספק שזה הוציא הרבה אנשים לרחוב, אבל אין מי שקצת טיפה מעמיק בזה,
מבין שאין דיור בלי רווחה, ואין דיבור על רווחה בלי דיבור על בריאות, ואין דיבור על בריאות בלי לדבר על, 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 על תקציב המדינה וכו' וכו'. ולכן מהיום הראשון, כל פעם שנגיד התווספו, אם הייתם ברוטשילד, אז היה את כיכר המייסדים, מיד אחרי זה היה את כיכר הסטודנטים, מיד אחרי זה היה את כיכר הגייז, שזה דבר, כשהם הגיעו, ישר המון אנשים צעקו, מה זה? זה לא המחאה שלכם בכלל, מה אתם עכשיו פה גייז? האם אתה אומר שאי אפשר בקבוצה קטנה יחסית של כמה היו בסדרות רוטשילד לקבל החלטה משותפת? זה בלתי אפשרי בעליל, כיוון שאתה יושב במעגל עם אנשים מכל סוגי הרקעים, עם כל סוגי השיח, מכל סוגי ההשכלה או האינטליגנציה או הרעיתות. זה היה דו שיח או רב שיח בעצם, שמצד אחד היה נהדר, כי שמענו המון דעות. כפלטפורמה להבעת דעות זה היה נהדר. כפלטפורמה לקבלת החלטות, אני לא יכול לזכור החלטה אחת שהתקבלה, ושלא מי שיזם אותה יתהפך עליה שנייה אחרי. בפינלנד זה עובד אחרת. בפינלנד זה עובד אחרת, אבל ביולי בתל אביב, כשהשמש קפחה והנשמה רתחה, זה לא עבד ככה. בני ויינגרטן, כנסת פתוחה, אקטיביסט, איך הגדרת אותך? אקטיביסט טכנולוגי. אקטיביסט טכנולוגי. אם אי אפשר להגיע להחלטות בקבוצה של סדרות רוטשילד, איך אפשר לעשות את זה עם 7 מיליון אנשים? אני חושב שאפשר להגיע לקבלת החלטה. יש מודלים, אני חושב שבאמת במה שהיה ברוטשילד, בקבוצות סגורות, לא תמיד קל להגיע להחלטה, בטח שלא שזה מאוד פתוח. אבל אם ניקח סתם מודל מתחום הטכנולוגי, שבו אני חזק ופחות בתחומים של מנהל, אתר Stack Overflow, שזה אתר של שאלות ותשובות, שכל מי שעושה קצת בטכנולוגיה בטח מכיר, שיש שם מודל של הדייטים מאוד מוצלח. מישהו שואל שאלה, כל שאלה באיזשהו נושא טכנולוגי, או אפילו שאלות קצת יותר פתוחות, שהתשובה עליהן הם לאו דווקא יש תשובה אחת. יש שם מודל של הצבעות שכולם יכולים להצביע, ובעצם מי ששאל את השאלה יכול להגיד מה התשובה הנכונה לדעתו, וכל שאר האנשים שמשתתפים שנכנסים לאתר יכולים להצביע, והתשובה שהיא הכי טובה שנבחרת על ידי כולם, היא מקבלת את הסימון כתשובה הנכונה, זאת אומרת כך, לצורך העניין בתור ההחלטה הנכונה. כל המון ככל שדי. כתוב במקורות. אני אתן לך דוגמריה קטנה שתאתגר את זה, שבאמת באתר של שיתוף הציבור שהקימו אצל השר איתן, שהיה באמת איגד המון המון דעות ונתן לאנשים באמת אפשרות להצביע, זה היה נורא מעניין לראות איזה דברים קורים. אחד הדברים שהסתכלנו כל הזמן לראות היה שמשהו מאוד פופולרי שעלה זה להפוך את הקנאביס ללגלי. שזה באמת מעניין הרבה מאוד אנשים, והרבה מאוד אנשים רצו שזה יעלה גבוה, וזה שיקף את דעת הציבור. השאלה אם זה מה ש... כי הוא רצית, אני לא יודע אם זה רצית, שוב, זה כולם פה... שבני עשה... כן, אם זה באמת משקף את זה, אני חושב שזה בדיוק אחד האתגרים. אתה גם בארצות הברית, זה מה שזה חם מקום הראשון, אנחנו מפנים לבני, אבל בני הוא לא הכתובת. אני חושב שבכל פלטפורמה פתוחה שבה תיתן לאנשים לדבר על דברים, אז יעלו הדברים שקשורים לסמים, סקס ורוקנרול, כנראה בהכי גבוה. שזה לא רע. שבאת הרבה אנשים זה באמת מה ש... אגב, קראו, גם בארצות הברית, הבית הלבן עשה open government, עשה בדיוק אותו דבר, אנשים יכלו לעשות voting, ובמקום הראשון, האמת שזה אפילו אותו ניסוח, ואני חושד אם יש כאן קבוצה של סעודים, שזה קנאביס וזה. לילה יש את הזכות גם להציג מצגת, אם היא רוצה לענות בשאלה עם שקפה. אני אציג אותך אבל קודם. מנכלית וויזקום, מה שאתם לא יודעים עליה זה שהיא הייתה קרימינולוגית בשירות בתי הסוהר במשך הרבה מאוד שנים, וכל הרעיון להקים את וויזקום, שמי שלא מכיר גם יכול לשמוע וגם מוזמן להיכנס לאינטרנט ולראות, עלה לה בכלל שהייתה בהודו עם בעלה וארבעת הילדים. למה אגב? אני יכולה לדבר על הודו שעה, כאילו זה... בבקשה. אוקיי, תדעים... דיברנו קודם שלכל אחד יש את הדעת, טוב, זה היה בעצם בהרצאה אחרת ששמעתי, אני לא חברת על כאן, בגדול אני פחות טובה בפאנלים, שבהם כל אחד יכול ככה לקחת את המיקרופון ולהגיד בשנייה ככה מה הוא חושב, ואני טיפוס יותר מובנית שאתה צריך את הביטחון של להגיד כל מה שיש לי להגיד, אחר כך תשאלו אותי מה שאתם רוצים. אז ככה התעקשתי עם גל, אפילו שהוא ככה יותר משך שהדיון יהיה פתוח, שאני בכל זאת אקח 7 דקות, ואני גם מרגישה שזה קצת במקום, בגלל שזה מסכם את כל החלק הראשון, כי בעצם איך שסידרתי ככה אינטואיטיבית את החומרים שאני הולכת להראות לכם, ממש
נגיעות נגיעות שכל הפאנל הראשון ששמענו. אז קצת עליי, אנחנו מתמחים בעיצוב תהליכי חדשנות בארגונים, אנחנו גם עובדים עם מערכות אינטרנטיות של שיתוף רחב גם בתוך ארגונים של עובדים וגם החוצה בגופים מוניציפליים. ואני חושבת שאחד מהיתרונות הענקים של מערכות אינטרנטיות אינטראקטיביות זה קודם כל שמאפשרות למגוון מאוד גדול ומגוון של אנשים, תקשורת אסינכרונית. מהניסיון שלי, כאשר אנחנו עובדים בשיתוף ציבור מול אזרחים, אני רואה שהשעות שבהם אנשים נכנסים ופעילים בתוך המערכת יכולה להיות גם 10, 11, 12 בלילה, דבר שלא הייתי מצפה בכלל לראות, דבר שלא הייתי מקבלת את ההשתתפות של סוג האנשים הזה, אם הייתי עושה איזושהי יוזמה של לקרוא להם, לאפילו משהו שמאוד נוגע לליבם, אבל לא יעזור כלום, צריך להתחשב באוכלוסיות שאליהם אנחנו פונים. כלומר, פניתי להורים, לילדים קטנים, אני לא יכולה לבקש או לצפות שבשמונה תשע בערב, כאילו זה משהו שהם התפנו לעשות. ברגע שאנחנו עובדים על גבי האינטרנט, הגמישות של, והחופש של אנשים להיכנס ולהגיב בזמנם, על פי, אתם יודעים, מידת הסקרנות והאנרגיה שיש להם היא מצוינת, והצפת קולות פחות דומיננטית, שאני חושבת שזה קצת קשור למה שדיברנו פה על, על מה שקרה במעלים. יש במשהו שהוא בעולם האמיתי, שהרבה פעמים השיחה נמשכת לכיוון של אנשים שהם יותר דומיננטיים בשיחה. הרבה מאוד אנשים שיש להם דברים לא פחות חשובים להגיד, או לא פחות רלוונטיים, לא משמיעים את קולם. והאפשרות לעבוד עם מערכות אינטרנטיות פשוט נותנת לאנשים האלה מקום להתבטא לא פחות מאשר האנשים שככה הם יותר עם... תדעים למה אני מתכוונת. שדבר נוסף זה איזושהי יכולת לאסוף ולאבד מידע במהירות. כאשר יושבים ביוזמה מופלאה של שולחנות עגולים, ואחר כך צריך להתחיל לתאם, ושוב, אני מאוד בעדה, אבל אני רק אומרת, בוא נציב שנייה גם את היתרונות של לעבוד עם מערכות ממוחשבות, וכאשר יש צורך אחר כך לאבד את המידע הזה ולאגם אותו, לעשות לו איזשהו תצרוף למשהו שהוא דף עבודה, שאפשר באמת להפיק ממנו תוצאות, מסקנות, ולקחת את זה צד אחד קדימה, אני חושבת שעבודה עם מערכות אינטרנטיות פשוט לוקחת אותנו כמה צעדים קדימה מבחינת חיסכון בזמן וחיסכון באנרגיה, והערך המוסף שבאינטראקציה. זה לא יאומן כמה פעמים אנחנו יכולים לשים תכנים, לצפות לשיחה מסוימת, לקבל תכנים שונים לגמרי, אפופו הדיון על, על הקנאביס שצף ועלה. עכשיו, זה מין, תדעים, זה מין חרב פיפיות כזאת. מצד אחד אתה אומר, אני רוצה לשמוע את זה, אני רוצה להתייחס לזה, אבל מצד שני, אתה לא יכול לצפות שאנשים ייקחו חלק וישתתפו, אם אתה לא גם עומד מאחורי הנכונות להקשיב באמת למה שיש לקהל שלך להגיד. עכשיו, אני מוצאת, חילקתי פה את האתגרים, אני לובשת פה יותר את הכובע, יש לי גם כובע אקדמי, אבל אותו אני לא חובשת כאן לפניכם, אני חובשת פה יותר את הכובע של מי שרוצה שמערכות כאלה יהיו אפקטיביות. אז אני, כאילו, חילקתי את זה לשלושה אתגרים. אתגר אחד זה שאנשים ישתתפו, ייכנסו וידעו על זה, אפרופו מה שאמרנו קודם. שאנשים לא יודעים מספיק על היוזמות האלה. האתגר השני הוא השתתפות לאורך זמן, כלומר לא מספיק שהם יכנסו פעם אחת, הם התרשמו והם יצאו החוצה. והאתגר השלישי הוא השתתפות חוזרת, כלומר שכאשר אנחנו נעשה להם פנייה נוספת בעתיד, האם הם יגידו אין לי זמן לזה, ניסיתי ולא הלך, או האם הם יהיו נכונים להשתתף. אז בואו נראה באתגר הראשון. קודם כל, איך משווקים את זה? אפרופו השיחה הקודמת, שיווק של מהלכים כאלה הוא שיווק כמו כל קמפיין אחר שאנחנו רוצים לקדם. למזלנו, יש באמת הרבה מאוד יכולות היום לעשות את זה בלי הרבה עלויות, הרבה מאוד מפה לאוזן, הרבה מאוד לגבי הרשתות החברתיות, אבל אי אפשר לצפות שמהלך כזה ימשוך אליו משתתפים ואנשים ייכנסו, אם הוא לא משווק בצורה שהיא, אתם יודעים, היא כמה זמן מראש, היא יוצאת איזשהו בז לקראת, היא שמה לאנשים איזושהי ציפייה למה שעומד לקרות, ושבתוך השיווק הזה גם יש את הספונסר של האירוע. מבחינתי ספונסר זה המישהו הכי גבוה בתהליכי קבלת ההחלטות שיכול להיות חתום על אותה הזמנה. ככל שהמישהו הזה הוא יותר מזוהה כמישהו שבאמת יוכל לעשות משהו במידע שיאסף, ככה יש לנו רמת השתתפות יותר גבוהה. אנחנו מוצאים שהנושא מאוד חשוב, דיברת קודם נידית על העניין של חלוקה של לפי תדמיות קטנים. ברגע שהנושא הוא מוגדר מאוד מבחינת הבקשה של אנשים לשתף מידע לגביו, זה מאוד מאוד תורם להשתתפות. הזמן צריך להיות מוגבל גם הוא. ראינו שבמערכות שבאמת אנחנו אומרים לאנשים, תגידו מה שאתם רוצים, זה היה שיחה אחת, שאנחנו אומרים לאנשים, יש לכם שלושה שבועות להתייחס לנקודה הזאת והזאת, זה כבר יצר תוצאות אחרות לגמרי. והעניין של הפן, תראו, לאנשים קשה.
מיוחד אצלנו. כאילו, אי אפשר, הציפייה שאנשים יהיו מאוד פרודוקטיביים, מאוד מעורבים בשעות שהם מחוץ לשעות העבודה, מחוץ לשעות המחויבות האחרות שלהם, זה לא פשוט. אם אני שוברת את הראש כדי להכניס את האלמנט של הפן והמשחק הזה בתוך דברים שהם נורא רציניים בלי לאבד את הרצינות שלהם. אוקיי, התגברנו על ההשתתפות הראשונה, הם נכנסו. עכשיו אנחנו רוצים שהם גם יהיו פעילים. הדבר הראשון נורא חשוב שהמערכת תהיה אינטראקטיבית, כלומר שמערכות אינטראקטיביות זה מערכות שאפשר גם להעלות בהן דעות, גם לדרג אותן וגם להעיר הערות. מחקרים מראים שמערכות שמשלבות את כל שלושת רמות האינטראקציה האלה הן מערכות שגם רמת השתתפות בהן יותר גבוהה וגם איכות המידע שמצטברת בהן יותר גבוהה. הדבר השני הוא תהליך מובנה של דיון. קודם תהילה, לא פה, תהילה דיברה על זה שיש, איך יקרא לזה? טיפשות הגרמלינים? הטרולים, אוקיי. טיפשות הטרולים, אני חושבת ש... מה? זה היה משהו מהיצורים, אוקיי? אז בעניין של דיון שהוא מובנה מבחינת התחלה, אמצע וסוף, שיש תהליך מאוד ברור של מה מצפים בכל שלב שלו, שיש תהליך מאוד ברור של רעיון עובר משלב אחד לשני, יוצר איזשהו, שוב, איכות בתוך השיחה ולא רק מלל בלתי נפסק של מילים. עידוד כל סוגי השתתפות, תראו, אנשים הם מכל מיני סוגים, יש אנשים שיעלו רעיונות, אני מוצאת שזה משהו בין 5-10% מהאנשים שמשתתפים במערכות האלה. יש אנשים שיעירו הערות, זה משהו בין 20-30% מהאנשים שמשתתפים במערכות האלה. ויש אנשים שידרגו, יעשו את thumbs up, thumbs down, או כל צורת דירוג אחת שאנחנו נמצא, זה אחוז יותר גדול מהאנשים. עכשיו אנחנו רוצים את כולם בפנים, ולמה? בגלל שאנחנו מאמינים שזה תהליך של התפתחות. כלומר שמי שהיום רק מרגיש בנוח להצביע, מחר הוא גם יכתוב הערה, ומחרתיים הוא גם יעלה רעיון משל עצמו. וככל שאנחנו נדע יותר נכון לתגמל ולהעריך את כל סוגי הפעילות הזאת בפנים, ככה אנחנו נגביר את האיכות והיקף ההשתתפות שלנו. ואפשרות, תראו, כמו שקודם נאמר פה, יש אתרים מצוינים שאנשים נכנסים, אני חושבת שאורן הזכיר את זה, שאנשים נכנסים ולא קורה בהם כלום. הטופיק מצוין, זה פונה לקהילת יעד שמאוד רלוונטית, אבל האתר, אני אקרא לזה, כאילו, בגסות מת, מבחינת האינטראקציה של הדיון. אחד מהדברים שאפשר לעשות זה לאפשר לאנשים להירשם לעדכון על פי בחירה. כלומר, שאם נושא מסוים מתוך כלל הנושאים שאלינו בפניהם, מעניין אותם במיוחד, שהוא יוכל להירשם ולהגיד, אוקיי, כאשר יש איזושהי הערה או איזשהו רעיון שקשור לנושא שמעניין אותי, תשלחו לי בבקשה מייל. קודם כל זה מכבד את הזמן שלהם, זה מכבד את התיבת אימייל שלהם, זה מכבד אותם כאנשים כאילו עם בחירה, וזה מאפשר להם להיכנס חזרה, מושך אותם פנימה, ויוצר את הדיון שאנחנו כל כך רוצים. יש עוד דרך, שאתם נותנים את התוצאות 60-40, נניח. כן. אבל לא אומרים מה סך הכל המאה, כמה זה המאה משתתפות בסך הכל? זה נורא משתנה, אבל. בסדר, אבל זה נתון, אם למשל זה היה 6-4, כן. זה הבדל אם זה 600-400. אוקיי. אז צריך, צריך להגינות. בתור המנחה במי לעזור לה, שלא נספק. אוקיי, על הכיפק. ונוכחות מארגני היוזמה בדיונים. אין כמו התחושה שמי ששאל אותך את השאלה גם נוכח שם, שומע מה יש לך להגיד, מגיב במקום, לא מגיב אחרי חודשיים, ואתם יודעים, גם מאיר הערות, גם מציף דיונים שהם יותר חשובים מדיונים אחרים, כמו הנוכחות של המארגנים היא מאוד מאוד חשובה. ואתגר מספר 3, השתתפות חוזרת בעתיד. תראו, זה כבר ממש עניין של להיכנס לתרבות של שיתוף ארוכת טווח ומוצלחת, ואני חושבת שאחד מהדברים שאותי מאתגרים ומסקרנים זה עניין של ההוקרה. האם מוכרים אנשים שמשתתפים והרעיונות שלהם באמת ככה מקבלים הרבה תשומת לב ויוצרים דיון והם ככה רוח חיה בתוך המערכות האלה? האם נותנים להם פרסים, האם נותנים להם כסף, האם רק מוכרים אותם? זו שאלה מאוד גדולה. אני חושבת שכסף pretty much out of the question, כאילו אני לא הייתי שמה שם כסף, אבל ואני יודעת שהוקרה גם מקצועית וגם חברתית יכולה לעבוד מצוין, וזה רק אחרי שכבר יצרנו קהילה. אז תדעים, זה אחד מהשאלות אני חושבת. עכשיו, אחד מהדברים שאני מאמינה שהכי יביאו להשתתפות חוזרת בעתיד, זה אם ביוזמות שאנשים השתתפו, הם רואים את הפידבק. או פורסמו התוצאות, או פורסמו המסקנות, או הראו להם צעדי המשך, כמו שאנשים אמרו, וואלה, שמתי את השעה שלי בלילה במקום לראות האוס, או אני לא יודעת מה, וכאילו זה נתן משהו, כמו הקול שלי השפיע. אז הפרסום של איזשהו פידבק לגבי ההשתתפות, מה נעשה עם המידע שנעשה, הוא סופר חשוב. וקריטי, קריטי, קריטי, המוטיבציה של מי שעומד מאחורי היוזמה.
אם המוטיבציה היא לעשות באז ששאלנו אותם ואיזה יופי, זה שיחה אחת. אם המוטיבציה היא באמת להאמין בערך של שיתוף, ולהגיד שלציבור שם בחוץ יש מידע לתרום לי, זה שיחה אחרת לגמרי. אוקיי. אני אוקיי. תודה. בואו נחזור למעגל שלנו. אמיתי, מי שלא מכיר את אמיתי קורן, לא קשור. קורן, היא קורן, אני קורן. מה שתגיד. מה זה היה? הנדסאי חשמל, נכון? מוסמך? ועשה אקזיט של 20 מיליון דולר. האיש הוא רב פעלים, והוא חתום היום על, אני חושב, אחד מהמיזמים הכי יפים שיש ביחס לעבודת הממשלה, וזה מיזם כל זכות. כל זכות זה הוויקיפדיה של הזכויות. אני לא ארמוז על אפשרות לחבירה אפשרית לממשלה בשלב כזה או בשלב אחר, אבל אני כן אשאל אותך איך אתה מגדיר את התוצאה שניתן להשיג באמצעות פלטפורמה כזאת. למה אתה מכוון? לאן כל זכות מכוונת? נתחיל קודם ממרחב הבעיה. זאת אומרת, יש נתון, יושב פה צון קדושים, כולם אינטרנטים, חצי מהאנשים יש פה, אני רואה אותם עם הטלפונים וכו'. עכשיו תיקחו את עצמכם או תיקחו את ההורים שלכם, תשימו אתכם כמו שבוע שעבר ביליתי יומיים עם אבא שלי בבית חולים נהריה, מחלקה פנימית. באותו שלב אתם הופכים להיות כמו איזה מישהו שמגיע לבסיס טירונות, ואתם נדחסים למטה להיות אחרוני האנשים בתור אצל הרופא, האחות, אלא אם כן יש לכם כמובן קשר לאח, לרופא וכו'. אם אין לכם את רמת הקשרים הזאת, אתם מיידית מונחתים להיות חפשים, אולטימטיביים, ולא חשוב אם יש לכם קידומת דוקטור, פרופסור וכו'. זאת אומרת, דוגמה קטנה, ככה איך בשנייה אחת הם הופכים להיות חפשים. כל זכות בעצם ניגשת, ועל בסיס תיאורטי שאומר, תיאורטי מחקרי שאומר שיש תת ניצול משמעותי מאוד של זכויות. חלק מרכזי מבעיה של התת ניצול זה בעיה של אינפורמציה. אנשים לא יודעים, אנשים מפחדים מהמימוש, זה מסובך, כתוב שצריך טופס, לכל הרוחות איפה הטופס, אני מחפש גוגל, גוגל מכיר את הנבחי האתרים של משרד השיכון. אזוי, יש שם אתגרים שנראה לי שגוגל צריכה להשקיע ב-R&D עוד כמה שנים בשביל... אולי תקנה אותם. לא. טוב, בסדר. אפשר ללכת כמובן למאחרים וכו'. בקיצור... אמיתי, אתה מנסה להנגיש את הממשלה לאזרח? אני בגדול, זה לא רק את הממשלה. אני מנסה להנגיש כל מידע שרלוונטי לאזרח בסיטואציה של צריכת זכויות. זאת אומרת, אם אני חולה, או אם אבא שלי חולה, אז מבחינתי זה לא ממשלה. זאת אומרת, זה גם ממשלה. ואורן ניסה להנגיש את תהליך קבלת ההחלטות של ועדת טרכטנברג לאותו אזרח. מה ממה שאתה עשית יכול לעזור לאורן? המידע של ועדת טרכטנברג, אם תסלחו לי, אני כקורא... אובססיבי של חומרים, זה מידע שרלוונטי לאנשים שהם מאוד מיינדד, יכולת קריאה גבוהה, אינטלקטואלי, משיכה וכו'. אם אני אקצין טיפה ויסלחו לי, אצלח לי מערכת תקשורת הישראלית, זה הפלח העליון של קוראי הארץ. לא משנה, אם תחשבו, צריכת זכויות היא לא לפלח העליון של קוראי הארץ. היא גם לכאלה שאת ישראל היום הם לא מצליחים לקרוא, כי הם אנלפבטים בערבית או... עולים מברית המועצות שאפילו לא למדו עברית. או עברית. סליחה? או עברית. או עברית. אז כשאתה מדבר על איך הממשלה החדשה, שכולנו חושבים שהיא צריכה להיות, אז אמרה אילה קודם, הממשלה החדשה צריכה לרצות ולהיות נוכחת בתהליכים. אתה אומר מה, שצריך להוריד את השפה לגובה שאחרון האזרחים והגור היבין?
הטענה שלי שיש אין, שוב, אני בקטע הזה אני פחות בא לזה ממקום של שינוי עולם או מדע מדינה או תהליכי על כמו שאתם מתארים, אני בא לזה צר עולמי כעולם נמלה. אני אומר, יש 7.5 מיליון אנשים, כולם נתקעים בסיטואציות של זכויות, יש מידע שקיים, יש בעת אינפורמציה של ארגון המידע, זאת אומרת, אנחנו לקחנו לעצמנו מטרה מאוד צנועה, מאוד מצומצמת, לקחת מידע שמפוזר באלפי מקומות, שמנוסח לרוב בשפה משפטית למתקדמים. ולפשט אותו. ופשוט להביא אותו לעזרה. בוא נביא רגע לבני. בני, מהניסיון שלך, זה מצליח בתהליך חקיקה, בתהליכים אחרים? ספר אולי גם קצת על המיזם שלכם. אז אני גם מגיע ממקום מאוד קטן וצר. אני חלק מצוות הפיתוח של כנסת פתוחה. מי מכיר את האתר כנסת פתוחה פה? כן, בחצי. כנסת פתוחה זה אתר שגם מוריד את ה... מנגיש את המידע מהכנסת אל הציבור. בעצם, אם היום תרצו, נניח, עוד שנה וחצי יש בחירות, קצת פחות, תרצו ללכת ולדעת, אוקיי, בוא נראה מה עשו החבר'ה מהעצמאות או מקדימה, לא חשוב, בוא נראה מה הם עשו ואם להצביע עליהם או לא. יהיה לכם מאוד קשה לעשות את זה באתר הכנסת הרשמי, כמו שהוא נראה היום. רק באמת יחידי סגולה יכולים לנווט שם במבוך נפלו לי, וגם כן רק אם יש להם אינטרנט אקספלורר גרסה מסוימת ומורד פה יעיד. אז בעצם לפני 3 שנים בחור שמופרי, זה בדיוק מה שהוא ניסה לעשות לפני הבחירות הקודמות, הוא ראה שזה קשה, אז הוא אמר, טוב, אני עושה את זה יותר טוב. והוא כתב את האתר כנסת פתוחה, שבעצם מושך את כל המידע הגולמי מאתר הכנסת, ומציג את המידע באופן קצת יותר מעובד, הרבה יותר ידידותי, ו... למה? למה הוא עשה את זה? הוא עושה את זה כדי שימצאו זכויות, למה אתם עשיתם את זה? אז המוטיבציה שלו הייתה, הוא רצה לדעת מה קורה בכנסת, והוא לא הצליח לעשות את זה בעצמו, איך שאתר הכנסת נראה, הוא אמר. כמה מכאן רוצים לדעת מה קורה בכנסת? תרימו ידיים. חצי, זה יפה. זה לא מדגם מייצג. אוקיי, זה גם בעיה של תהליכי שיתוף, אבל אנשים, למה אנשים רוצים לצרוך את זה? הציבור הרחב, הרי אם נלך לרחוב, יגיד, אני קורא את זה בעיתון. מה רע בעיתון? אז זו שאלה טובה. אני מסכים איתך, קודם כל, שבאמת רוב הציבור מסקר שאני ערכתי, אני, הקשר שלי לאתר כנסת פתוחה זה שאני כתבתי אפליקציה לאייפון ולאנדרואיד, למי שיש פה מוזמן להוריד, חפשו כנסת פתוחה בעברית בחנות הרלוונטית. וכל בן אדם שאני פוגש, אני שואל אותו, האם זה מעניין אותך? והרוב, כמובן, זה לא מעניין אותם בכלל. אז ככה שבאמת את רוב האנשים זה לא מעניין. את רוב האנשים מעניין קנאביס. או ספורט, זה הרבה יותר חשוב. אבל אני חושב שהעניין של, אני חושב שהעניין של הנגשת מידע, ואני גם פועל לזה בתוך כנסת פתוחה, זה לא רק לקחת את המידע ושהוא יהיה יותר נגיש וקרי לציבור, אלא גם למצוא דרכים, מה שאת אמרת, פן, דרכים יצירתיות, של משחקים, לגרום לאנשים להתעניין במידע, להתעניין במה שקורה. הרי לא יכול להיות שלוקחים קבוצה של 20 אנשים, בלתי מעניינים, שמים אותם באיזשהו בית, וכל המדינה מסתכלת על זה, ב-50% מהמדינה באיזשהו ערב. אז הנה, 350, 400 אלף היו אצל רגב, אבל אני לא חושב שיום אחרי זה, או בבחירות הבאות, הם איכשהו ייכנסו לקרוא מה קרה עם הדברים, הם יקראו את זה בעיתון, הם לא ייכנסו לכנסת פתוחה. אני חושב שאם אותם אורחים, עם אותם גאוני תקשורת, ארז טל ומיניהם, ילכו על החומרים של אתר הכנסת ויעשו מזה את אותם מטעמים שהם עושים מה-15 איך אמרת, אנלפבטים שיושבים בבית של האח הגדול, אוקיי? אז אני חושב שאז הרבה יותר אנשים יתעניינו במה שקורה. אבל למה אתה רוצה שהם יתעניינו בך? למה אתה רוצה שהם יתעניינו? רגע, נעבור רגע. אני אלך על זה. אתה רוצה ואז רגע. אני חושב שבתהליך קבלת החלטות יש כמה תנאים שהצליח. התנאי הבסיסי ביותר, אני חושב, זה שאנשים ידעו את העובדות. מאוד פשוט. הן לא סובייקטיביות?
יש דברים ש... אתה יודע, אספר לך אורן שאחרי ועדת טרכטנברג, כמובן כולם קפצו ואמרו, ככה וככה וככה, ומנואל טרכטנברג, אני מעריך, בעיקר מצא את עצמו קורא את הדברים, אומר, רגע, אבל בכלל לא כתבנו את זה, ואף אחד לא קרא את הדוח באמת. בעיה. אבל זה לא כי הוא לא זמין, הוא היה, הנה, אמר קודם מורד, נכון? אמר קודם, הוא היה בפורמט, והיה זה, הכל היה פתוח, והם עדיין לא קראו. אז השאלה, איך המדע הזה? כמה פעמים נכנסת? מספרים. אוקיי. מה זה מעניין? שליחי ציבור, איך הם מתנהגים? ואם שר הביטחון היה בדיון ביטחוני חשוב על התקפה כזאת או אחרת ולא היה בכנסת, הוא צריך להיענש? זה לא משנה, שאלה. אז הנגשה של מידע. אני רוצה לתת הערה. על הנגשה של מידע, ואני מקווה שהשירות הציבורי הזה... אתה זה השירות הציבור, נכון? אוקיי. אני רוצה רק לשנייה אחת לתמוך בזה ולהסביר. לא צריך שכולם יקראו את כל המידע. מספיק שמשפיענים ואנשים שיש להם איזה שהם צינורות אחרים, אם זה הטוויטר שלהם או הפייסבוק שלהם או העיתון שבו הם כותבים, יקראו את המידע הזה. זה יכול להיות מעטים מאוד. זה לא משנה המספרים שם, זה משנה מה ההשפעה ההדרגתית שלהם אחר כך. ואם מנגישים מידע שלא היה מונגש קודם, זה חשוב, זה חשיבות ממדרגה ראשונה. בוא נגיד והצלחנו להנגיש. חברים, הנגשה זה שאלה יותר טכנית. אפשר לעשות את זה יותר טוב, פחות טוב, להביא את הצוות של פייסבוק, יעשה הנגשה, יהיה יפהפה. נגיד. ואני מניח גם שהצוות שלהם, מי שנכנס למשוכה, זה אתר מאוד יפה, הוא מאוד פשוט, הוא מאוד נהיר. אני נהניתי לקרוא בו, אבל ההנגשה היא כלי למשהו. אתה אמרת השפעה. המחאה הצליחה להשפיע, אני חושב. אני בצניעות אומר שמעט מאוד מהלכים מביאים לתזוזה של כמה מיליארדי שקלים בתקציב המדינה. אם מודדים השפעה במיליארדים, מה זה? שום דבר לא זאת השוק. נכון, הרגע לא, ודאי צפים ישרה או לא ישרה, זו השאלה, לא משנה. איך הצלחתם לעשות את זה, ואיזה מסר אתה יכול לתת למשל לבני, שבמידע שהוא מנגיש, אני מקווה או מעריך, גם מנסה לעשות אותו דבר, מנסה לגרום לאנשים לפעול אחרת. אתם הצלחתם. א', יש לי טלפון של ארז טל, דבר איתי אחרי זה, תכף אותם. אני מתעקש על מצגת גם. בנק לאומי קורא לך. לא אכפת לכם להישאר כאן עד 9, נכון? 8:30? יש רק מינות. יופי, יש. טוב, רגע, לפני שאני אראה את המצגת, שהיא קצרה ועם תמונות, F5, 3, 4, אז בעיקרון אני רוצה רגע לדבר על דיברנו קודם על השיתוף שלא הצליח במחאת האוהלים, שזה השיתוף, או בעצם על יכולת לקבל החלטות במעלים השונים, ולהפוך להיות איזשהו כוח פוליטי שמקבל החלטות. וזה בגלל שהשתמשו במעלים בצורה שלא התכוונו אליה. למעשה המחאת הקיץ והמעלים הם נתפסו קצת כשלא נכון, למעשה זה תרמית. אנחנו התכנסנו, דפני ליף פתחה את האיבנט בפייסבוק בשביעי ליולי, ועד עצו התפתחה אותו בבוקר, בשעה הזה 7:30 בבוקר, בזעם רב, אחרי שהיא הבינה שזה מה שהיא הולכת לעשות, אחרי שהיא התפכה כל הלילה, והיא פתחה את האיבנט והייתה משוכנעת שכל העולם ואשתו עשו לייק ואיטנדינג. ככה לקראת אחר הצהריים היו 11 אנשים שעשו attending, והיא הביאה שהיא כנראה תצטרך עזרה. מה שהיא עשתה זה היא פשוט התפנתה בפייסבוק לכל אחד מהחברים שלה, שהיא לא הכירה קודם, לא הכירה את אף אחד, שחשבה שיש לו איזשהו ערך מוסף שיכול לעזור לה בדבר הזה. אז היא פנתה ליגאל רמב"ם, שנתקלתי בשם, שהוא מהפכן מקצועי, שבאמת אין לו מקום בפרצוף בלי איזה מקש ופנס של עלה מהפגנת העובדים הסוציאליים, איזה קוסה מהפגנת המפחים. והוא באמת ידע מה עושים באישורי משטרה ואת כל זה. והיא פנתה לרועי נוימן שהיה סטודנט בבית ספר ליחצנות, אבל היה לו אינסטינקטים מצוינים של יחד. בין השאר היא פנתה אליי כי היה לי, היא גם קראה את הדברים שכתבתי, והיה לי פרופיל פייסבוק מאוד מאוד גדול, הכי גדול בחבר'ה בשעתו, היה לי איזה 4,000 חברים, והוא דורג אפילו במקום השביעי בזה של גל מור, משום מה זה מחולק לגברים ונשים, אז במקצה הגברים הייתי מקום שביעי, מקום ראשון היה ואני רב. והסיבה שזה קרה זה מפני שהייתי מאוד מאוד טכנופוב עד לפני שנתיים. תמיד נגררתי אחרי הטכנולוגיה, לא אהבתי אותה.
משום מה זה היה נראה לי נורא משונה שאנשים כל היום הולכים עם, זה שלהם, כותבים אס-אמסים, כאילו הייתי קורא להם אחורה גם, כאילו הם כפופים ככה, מין הומו סטטוס הייתי קורא להם, האדם המסמס, שלא חיו בעולם, ואז כשראיתי שאני לבד, ואני לא, והביסו אותי, אז אם אתה לא יכול להביס אותם ותצטרף אליהם, אז בגלל שאני במייק, במקצועי, החלטתי לעשות סרט שיכנס לפייסבוק וינסה לראות האם אפשר להוציא משהו מהפיקסלים האלה. האם יש לזה איזשהו תוחלת מלבד דיבורים. וככה בעצם נעשיתי תקציב וכתבתי סטטוסים בתשלום מערוץ 2, פשוט קיבלתי כסף, יושבת כל היום בפייסבוק, לפעמים 10 שעות ביום במשך שנתיים, ופשוט רק לעשות להקים קהילה. אז היא פנתה אליי מהדבר הזה, והתובנה שלי מפייסבוק, אחרי באמת אין סוף שעות, חוץ מזה שאתם יודעים שישראל מקום ראשון בעולם בשימוש בפייסבוק, גם מבחינת חדירה, גם מבחינת זמן שימוש, יותר ממיליארד דקות בחודש, וגיליתי שהרבה אנשים מסתכלים בפייסבוק כאל מקום, לא כאל אמצעי תקשורת, אלא כמקום נפרד מהמציאות ששייכת רק לעצמו. ולכן היה שם המון המון, כל השיח של הקיץ האחרון היה קיים בפייסבוק כבר בשנתיים האחרונות וכנראה עוד קודם. הכל, מהרפורמות בחוק ועדת בחר, בחוק הביטוח, ועד החלטות אחרות של הממשלה. זה מעולם לא יצא משם, וזה בסדר, כל עוד מדובר על דברים כמו שאתם זוכרים את הקמפיין הזה של בנק לאומי לפני חודשיים או פחות, כל עוד מדובר על דברים שקורים בתוך פייסבוק. אתם זוכרים, מכירים את הקמפיין הזה שהיה? כולם, נכון? זה קמפיין שהיה של בנק לאומי, 2 מיליון סיבות, למה צריך לתרום לאיזושהי עמותות לפי דירוג, וזה היה משהו שקרה בתוך הפייסבוק, וקהילת הפייסבוק יצאה נגד זה וחיסלה את זה שם. אבל מה קורה כשיש דברים מחוץ לפייסבוק? מה קורה כשיש דברים כמו למשל בעיית הדיור, בעיית הבריאות, דברים שלא קורים בתוך הפייסבוק, קורים בעולם האמיתי. ואז ראינו בעצם שכל מה שקורה בפייסבוק, אתה יכול ללחוץ 80,000 לייקים לקוד צ'אט והמחירים לא ירדו לעולם. מה שבעצם אמרנו, אנחנו חייבים לעשות קמפיין פייסבוק נגד פייסבוק. מבחינתנו זה היה המוטו. המוטו של האבולוציה של המהפכן הישראלי בעידן הפייסבוק, מדביל מוחלט, דרך זה שהוא עושה לייק למאבקי פייסבוק בסדר, ומה שינית? ועד לעובדה שלמעשה צריך לקחת את המבנה הנהדר הזה של פייסבוק, של דיאלוגים בין אנשים, לא קבלת החלטות, דיאלוגים, החלפת דעות, התחברויות, למקום שבו אתה יוצא החוצה, למקום שבו, זה היה הסיסמה שלנו להבנת המיליון, הם מבינים את מספרים, למקום שבו באמת סופרים אותך. ולכן כל הקמפיינים שלנו, החל מההתחלה ועד הסוף, כל האוהלים למעשה, זה למעשה קמפיין אחד שלקחת את פייסבוק, את כל הקבוצות מהפייסבוק, החוצה, למאהל, המאהל לא היה כשלעצמו. הוא לא נועד לעולם להיות מקום של קבע שבו יש החלטות, זה לא ממשלה, ממשלה מקבלת החלטות. אנחנו יכולים לשתף את הממשלה במה אנחנו מרגישים כאזרחים. ולכן הראינו כל הזמן כמה יש דברים בחוץ במעלים שהם לא יכולים להיות בתוך הפייסבוק, ואתה לעולם לא תחווה אותם ותבין אותם אם לא תצא החוצה. אם לא תגיע למעלים ותנחח שם בשר ודם, לא רק לייק. אחד הפוסטרים שלנו היה, אמר לייק זה רק חצי קלוריה. זה כל מה שמבקש ממך. הראינו כל הזמן בכוונה, שוב ושוב ושוב, כמה מעלים זה מקום נהדר, וכמה מעלים זה מקום שבו קוראים דברים, ויש פעולות כמו למשל קולנוע, ופסטיבל, וזה הסיבה שעשינו את כל הדברים האלה, אם דיברת קודם על העניין של הפן. כל פעם שהיה ריקודים כאלה ספונטניים בנוסח כפתד ונובמבר, שאנשים רגישו שמשהו באמת קורה בחוץ, אלינו ישר, כל שלט, לא הסתפקנו רק בלשים אותו בפייסבוק, אלא הדפסנו אותו בשר ודם ופרינט, כדי שיראו את הדברים האלה. הייתה לכם הנאה לפעולה מאוד פשוטה. רציתם שאנשים יבואו. נתקעתי רגע על זה רק כדי להגיד שביותר ויותר זה נהיה יותר ויותר קשה להוציא אנשים. ולכן היינו צריכים לפנות אל בלוטת הווירליות שלהם. כדי שוב ושוב ושוב להזין את המאבק הזה בצורך שיספרו אותך וסופרים אותך בהפגנות, באובססיביות ובמעלים. אל תשב בבית, תצעק על הטלוויזיה, צא החוצה. השתמשנו בכל גימיק אפשרי, לא חסנו על שום דבר כדי להראות בדברים נגיד הכי פשוטים, בן אדם שעשה את הקעקוע שלנו, ישר עלינו לפייסבוק, ישר בידיעות אחרונות ראו את זה, ישר חזרה לפייסבוק, 700 שרים. וזה למעשה, עכשיו אנשים מדברים על אם הייתי כאן, ואם הייתי כאן, ואם הייתי כאן, ומבינים שהדבר הזה, הצלקת הזאת בנוף האמיתי של ישראל, אני אחזיר את זה אחורה, אז אני מדבר אחרי זה, אם יהיה זמן, היא בעצם הדבר שיאפשר לקברניטים להבין שבכלל צריך לשתף איזשהו ציבור. ולפני שהם שפים אותם בפייסבוק, קודם כל צריך לראות אותם בשר ודם בכיכר כלום. אז רגב הצלחת, והייתה לכם תכלית מאוד ברורה, ואני שוב שואל, עמיתי הגדיר תכלית מאוד יפה.
הוא רוצה לממש זכויות. אתה רצית להוציא את האנשים החוצה כדי שיקימו את ועדת טרכטנברג ושהממשלה תשמע את העם. אבל אמרנו בהתחלה, גם אם הממשלה היום רוצה לשמוע את העם, אתם אמרתם, בחלק מהמקרים העם לא באמת רוצה לקחת חלק, מספיק לו הבחירות אחת לארבע שנים. בחלק אחר מהמקרים לעם אין שום דבר קריטי להגיד. אורן, עברת בטח על הסטטוסים או על כל התגובות, אלפי התגובות שנשלחו לוועדת טרכטנברג, אני לא בטוח שכולם היו רלוונטיות להחלטות. אז לאן הולך בעצם הקולקטיב שקרוי מדינה? מה, אנחנו נבחר כנסת כל יום, נגיע לנו מפלגה ישירה שכל יום נשלח אס-אמס האם להצביע בעד זה או לא להצביע בעד זה? זאת אומרת, מה התכלית של כל הסיפור הזה? בואי אני אנסה להגיע רגע לכמה דברים ככה לעומק וברצינות. אז אחד, אני חושב מה שאני למדתי מהתהליך הזה, אחד זה באמת את מגבלות המדיום, שכולנו, אני יודע, אנשים הטכנולוגיים שמאוד אוהבים אותו, ראינו את המגבלות, ראינו כמה זה בעייתי. מבחינתי, כאילו, אם באמת נרד רגע לתמונה הרבה יותר רחבה, יש לנו מנגנון שהוא לא היחיד בעולם שהון שלטון מאוד מאוד מניע את קבלת ההחלטות. בשביל לשנות מצב כזה, זה מצב שדורש איזשהו כוח מאוד מאוד מסיבי שבא ומבקש לשנות כיוון בצורה מאוד מאוד ברורה. אנשים באו עם הרבה מאוד מסרים מגוונים, וכשניסו ליצור איזשהו קול ברור שכולם הלכו אחריו, חוסר היכולת להסכים, חוסר היכולת באמת להסכים על אג'נדה ברורה, אם מהיום השני, כמו שאתה אומר במעלים, או גם מהיום ה-30 וה-60 וה-90, זה לא קרה. ולכן איפשהו המנגנון הריכוזי ניצח את המנגנון המבוזר והביזורי, מה שנקרא כרגע בינתיים. ואני חושב שאני חושב על זה הרבה. אתה רק מתקשר את זה להון שלטון, זאת אומרת. זו הדמוקרטיה. הדמוקרטיה כוללת את דני דנון, והיא כוללת את איווט ליברמן, והיא כוללת הרבה אחרים. זה שקשה לנו לפעמים להסכים איתם, לא אומר שזה לא מה שרצו שיהיה כאן. לא, כשאתה מגיע למנגנון קבלת החלטות דמוקרטי, ואתה מגיע לצורה שבו זה נבחר היום בכנסת, ואנחנו מכירים את המנגנונים שמשפיעים על קבלת ההחלטות. אתה מניח שאתה מכיר? כן, אני מניח שאני מכיר, בהחלט. הייתי קצת טיפ-טיפה, נגעתי באחוז אחד בפנים, בשביל להניח שאני מכיר. אני בהחלט לא מכיר יותר מדי. אבל זה עדיין מאוד מאוד ברור, ואני חושב שהיה פוטנציאל והיה מומנטום, שכולם הרגישו שכן, יש בו איזה כוח גדול, ואם נמקד אותו על משהו מאוד ברור, אולי נצליח לשנות משהו במנגנון המאוד מאוסד הזה, וכרגע זה לא קרה, במיוחד היום, עם מה שקורה בממשלה, אנחנו רואים שזה לא קרה. אז אחד, אני חושב שאני אישית למדתי המון על הכוח שנוצר, על הפוטנציאל, על התקווה, ועל מקום שעדיין צריך לכוון את הכוח הזה בצורה מאוד מאוד ברורה, כדי שיצא ממנו משהו שלפחות מבחינתי תקיוויתי. עוד שנייה אחת, הנושא השני הוא באמת דווקא חוסר היכולת ליצור שיחה. אנחנו עשינו את כל המאמץ שיכולנו עם צוות אנשים, שוב, זה חשוב לציין, זה לא אני, צוות מנואל, זה צוות שלם. קודם שירי פרסגר כהן הייתה שותפה שלי להובלה של זה לחלוטין, לצוות של ארבעה אנשים שעזרו לנו באמת לתפקד את זה במשך כל השעות שם. באמת עשינו את כל המאמץ המאוד מאוד כנה ליצור שיחה אמיתית, ובהמון המון מקרים זה לא קרה. בהרבה מקרים אנשים לא רצו לשמוע? זה לא שם, אנשים מגובים, מאוד מאוד מגובשים ומבוצרים בעמדותיהם, המדיום וגם לא המדיום, שמענו, גם באוהלים, זה לא עוזר גם להיות פייס טו פייס, הרבה פעמים גם שם זה לא עוזר, וקשה מאוד להוביל אנשים לאיזושהי אחדות ולאיזשהו מקום שכולם מגובשים. מה אתם מצפים ממקבלי החלטות? אני חושב ש... מה אני מצפה ממקבלי החלטות? הרי הם ישמעו את א', ישמעו את ב' ואת ג', א', ב' וג' בחיים לא יסכימו, ואז מה? אני מצפה... היית, רגישת על יד מנואל, אני שהוא כתב את הדברים, ראית איזה... מנואל הוא לא מקבל ההחלטות, הלוואי שמנואל היה מקבל ההחלטות. מנואל איזה... מנואל היה שלוש שנים במשרד ראש הממשלה, והאמן לי בתור מי שעבד כמה משרדים לידו, שמנואל היה מקבל החלטות. כן, מנואל מקבל החלטות מצוין, והוא מקבל החלטות שהגדיר המלצות, הוא לא מקבל את ההחלטות, הוא המשך לפעמים, לא יודע, אותו מנגנון קבלת החלטות בממשלה. ותראה איזה ביקורת הישה מצד כל הקהל שהיו באוהלים נגד ההחלטות של... כן, נגד ההמלצות. של מנואל. זאת אומרת, גם מנואל וגם רגב, שניסו ללקט קולקטיב, שיתפו, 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 אלפי תגובות, ועדיין כולם התנגדו. הם לא ניסו ללקט, הם ניסו להגיש משהו אז מנהיג היום צריך, אם ככה, מנהיג היום צריך לחשוב ככה? לדעתי כן. משהו עם סבירות לעבור? כי זה נותן תשובה לשאלה הקודמת שלך. אם אתה רוצה כוח למנגנון הזה, אתה לא צריך להמציא אותו, אתה לא צריך להשקיע את הכוח הזה. הכוח הזה נמצא למטה. תיתן לי איזה כלי קיבול, איזה כלי המחשה, איזה כלי סיכום. לא בשמיים. יותר מבחירות, את אומרת. משהו יותר משמעותי מבחירות? זה בחירות, אבל בחירות באמצעות האינטרנט בצורה ישירה, מנגנון של בחירה ישירה. דרך אגב, אני לא המצאתי את זה, ישנו בחור שהסתובב הרבה בפורומים של
של המאבק, והוא הציע את המונח דמוקרטיה ישירה, כן. וכתב על זה ספרון, אני אפילו... כן. רגע, כמה תגובות קצרו, בבקשה, שני משפטים, כי אחרי לא נוכל לזה. אתה היית קודם? כל רם? טוב, האמת שאני יכול להביא את זה הלאה, אני... אוקיי, עבר. כן? רגע, אתה חרדים את של אותו מודל, שכשמישהו מצביע בעל משהו, שייתן מספר מסוים של אפשרויות, כי ככה הוא משהו מפעיל, מונחים של דורת המשחקים, זה אסטרטגיה מעורבת. אוקיי. נותן לך תוצאה יותר טובה. הערה נוספת, כן? זוהר לינובייט? כן, שאלת על התכלית של הכלים. נראה לי שאחד אולי התכלית המרכזית זה להביא לידי מקבלי החלטות מספר חלופות שנשענות על פידבק ציבורי. אולי מה שקרה עם טרכטנברג ופה הבעיה עם מה שהיה זה שהבעיות שהובאו לפני הוועדה הן בעיות של הציבור ניסיון. זאת אומרת, מקבלי ההחלטות מראש לא ידעו להביא לדיון את הבעיות האמיתיות. אילה, איך נראה, הוא אומר, לא ניתן להגיע להסכמות, אף אחד לא באמת רוצה לשמוע, אז מה שנותר זה רק למסד מנגנון של הכרעה מוסכם, זאת אומרת שתהיה לגיטימציה למנגנון ההכרעה, לזה לדעתי קוראים בחירות. אני חושבת שאנחנו קצת ממהרים בלחפש את התוצאה הסופית. אני חושבת שיש משהו מאוד מכבד בתהליך שהתחיל, שהוא תהליך למידה לכל הכיוונים, גם תהליך למידה של... הממשל, מה לשאול ואיך, וגם תהליך למידה שלנו כאזרחים, איך לענות ומתי, וזה לא יישאר ככה. אני חושבת שעכשיו זה מין, אנחנו בתקופה נורא מעניינת ונורא מרגשת, מהבחינה הזאת שהכל נורא חדש. עוד אני רוצה להאמין שתוך שנתיים כבר אנחנו נהיה הרבה יותר מיומנים, ונדע יותר מה אנחנו עושים, ואיך להפיק מזה יותר תוצאות, אבל אני חושבת שהציפייה מלראות תוצאות כבר עכשיו, היא קצת מוקדמת. תראו, אני אציב לכם דילמה, אני אציב שאלה ואז הם יגיבו ואז אתם תגיבו ובזאת נלך הביתה. אני אציב לכם דילמה, דימה לא הזכיר קודם, אבל אני ביליתי או שירתתי 3 שנים במשרד ראש הממשלה, בין יתר הדברים שהייתי חתום עליהם כמזכיר ועדה, היה דוח בנושא תוכנית ויסקונסין. עכשיו, כולכם שומעים תוכנית ויסקונסין, אני בטוח שכולכם מיד תקפצו, בוז, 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 בוז. אני אגיד לכם שהממשלה שמה 60 מיליון שקלים כדי להחזיר 20,000 אנשים לשוק העבודה, זה לא דבר של מה בכך. ואני גם אומר לכם שמכיוון שאני מכיר את חלק מהאנשים שהם מעורבים בתוכנית, את מנהלי המרכזים, אף אחד מהם לא היה איש רע. אם היו יושבים כאן ומדברים על מה הם עשו, אני משער שאף אחד מכם לא היה יורק להם בפרצוף, כפי שאתם ברדה, אולי רוצים לעשות, מכיוון שהם לא כאן. כי ככה זה, אנחנו תמיד חושדים במישהו אחר, שהוא רע ואכזר ורצה לעשות ככה וככה, בוא נניח שהם אנשים טובים, ו... אמור, אני הייתי חלק מזה. כוונות טוב. אז באה הממשלה, אני דילמה מהחיים, חברים, בינדר, וצריכה להחליט על מה קורה עם התוכנית הזאת. עכשיו, יש מרכזים... טוב שהיא לא החליטה, אלא הכנסת החליטה. לא, היא החליטה. היא עשתה שורה של שנים, לא ניכנס רגע לפרטים. אחרי שנה וחצי הכנסת החליטה, אבל הוועדה ששינתה את תוכנית ויסקונסין והפכה אותה, אני חושב, למשהו יותר טוב, הייתה ועדה ממשלה. טוב. רוצה הממשלה להחליט. מה הייתם מציעים לה לעשות? עמיתי. אפשר לסגור את הדלת רק? מה הייתם, הממשלה מוכנה להשקיע עכשיו 60 מיליון שקלים כדי להחזיר באזור ה-20 עד 30 אלף אנשים לשוק העבודה? אני אתאר לכם את קהל היעד. מדובר במובטלים כרוניים שהם לא באבטלה, הם בהבטחת הכנסה מעל בערך שנה, שנה וחצי, אוקיי? 60 מיליון שקלים זה אומר כמה עשרות אלפי שקלים לבן אדם במהלך שנה. תשימו בצד את הקצבאות, גם קצבאות האנשים קיבלו, מדובר על תקציב שהוא on the top על הקצבאות. שתשאל את המובטלים. דיון, עכשיו הייתה קבלת החלטות, היו לנו 20 אלף אנשים שניתן היה לשאול אותם. אני אתן את הדיון לנושא הזה דווקא. כי זה נושא שאני מכיר ונוח לדבר עליו. מה לעשות, אתה רואה, גם בינינו אי אפשר להגיע להבנה, רק שאני כאן מקבל ההחלטות. בבקשה, עמיתי. נכון, עמיתי. מה היית עושה? אסור לפנליסט להגיד, אבל התשובה היא שלא יודע. פשוט לא יודע. זאת אומרת, די ברור לי שלהעביר שאלות אד הוק להצבעה זה מתכון ברור שכולם רוצים בכל רגע נתון את הטוב בכל הדברים. זאת אומרת, ואפילו אפשר יהיה להגיע להסכמות על הפסאוד הטוב. גם המובטל, זו תוכנית קשה. המובטל רגיל שם בבית שנים. שנייה, אבל כמו שאמרתי, אני לא... אני מותר גם לפנליסט להגיד שהוא לא יודע. אני אגיד לך למה אתה לא יודע.
אני אגיד לך למה יודעת כזאת. מהכיוון האנרגינולוגי תפילי. חבר'ה, הקהל מצפה לתשובות. ניתן עוד שניים, סתם. למה, אני חושבת שהשאלה הזאת הייתה, ככה בדיוק הכניס הערב אני להנחתה בעניין של, יש תחום שלם של שנקרא אינטליגנציה קולקטיבית, שאתה בודק, אתה מחליט, או אתה יכול לדעת אם אתה תקבל תשובות איכותיות מהקבוצות אותם אתה בונה כקולקטיב. ואחד מהדברים הראשונים בקבוצות האלה זה שיש להם איזשהו ידע לתחום הנשאל. אני לא יכולה לענות לך על תחום האבטלה בוויסקונסין, כאילו, אבל יכול להיות שאנשים אחרים... מה היית עושה? אם אני הייתי בא במשרד ראש הממשלה אלייך, לוויסקו אומר, יש לי עכשיו כמה כסף שצריך. תביא לי תוכנית שלא תכניס אותי עכשיו להפגנות של מובטלים מול המשרד. מה הייתם מציעים לי לעשות? לא, אין לבטל, להחליט מה עושים איתה, בוא נדע לך חדש. יש דברים שהרבה עושים, אתה אומר, קודם כל זה, אתה צריך לשלב אנשים מתחומים שונים. קודם כל זה התחום שבו האנשים שההחלטה נוגעת אליהם תשפיע עליהם הכי הרבה. הייתה ועדת תמיר, שילבו הרבה אנשים מהרבה תחומים. לא, לא בוועדה דווקא, הייתי, קודם, צריך לעשות כמה דברים. אחד זה נושא של חינוך, של הסברה. חינוך, לא הסברה במובן, קמפיין. פרופגנדה שלה, אלא במובן של הסבר. אתה נוגע פה בנושאים כלכליים, נניח. שלעם הפשוט קשה להבין אותו. אתה צריך ללמוד איך להסביר את זה בצורה... אתה חוזר למה שאומר אמיתי, תנגיש את השאלה. לא, ואז לך לאנשים שאליהם הנושא הזה יפגע הכי הרבה. מי הם? זה ישפיע עליהם, תלוי בבעיה. מובטלים? תלוי. יש פה כמה דברים, תלוי, זה יהיה משלמי המיסים מצד אחד, זה יהיה מובטלים מצד שני, תלוי מאיפה הכסף יבוא. אז אחד זה מאיפה הכסף יבוא, ושתיים לאן הוא ילך, ולעם לא ילך. תיתן לאנשים האלה להביע את דעתם, תיצור את אותם צבירים. יהיו לך איזה 3-4 עמדות די מגובשות של קבוצות אנשים. אז אחת העמדות הייתה שהם לא הולכים לעבודה כי אין להם כסף, כי נותנים להם כסף. אז הפסיקו לתת להם כסף, אבל אז העם קפץ. כן, הנושא הזה הוא מאוד מאוד... הייתה עמדה כזאת, מה לעשות? הייתה עסוקה היא בית הקברות של כל החלטות השגויות, בכל הרמות, בכל... רק שוויסקונסין הצליחה להחזיר כמה אלפי אנשים לעבודה, אז בואו נראה... זה לא צריך ללכת רחוק, הנושא שהיה כאן למשל... רגע, רק שנייה. לא, לא, אבל כאן מדברים. חזרו פי 100 יותר בלי הקורא אחת של דיסקונסין. יש הרבה מאוד שאלות קשות כאלה שקשה מאוד לענות עליהן. בנושא של המחאה למשל, היה כל הזמן דיון על הגירעון מול הגירעון. צריך לחוג מהתקציב או לא לחוג מהתקציב. זה הפך להיות הדיון, כאילו זה הדבר באמת הכי חשוב לעשות במקום לדבר על דברים יותר חשובים מזה. יש הרבה דברים שאין עליהם הסכמה, לאנשים יש גישות שונות וטוב שכך, ככה יש לנו באמת מגוון דעות וזה דברים שקשה מאוד להסכים. אז איך אתה מונע מצב שבו כל חוסר הסכמה שלום אלף טוב? כל חוסר הסכמה הופך להיות ערעור לגיטימיות המחליט. אני חושב ששוב, במקום שבו מחליטים, יש מנגנון, יש כנסת, יש מנגנון קבל החלטות, לא צריך לשנות אותו. צריך לבוא ולדעת איך להבהיר את הנתונים שחשוב שכולם ידעו אותם, כן להבהיר כמה שאפשר להגדיר מה הציבור חושב, ואת זה לשדר לחברי הכנסת בצורה הכי הכי אפקטיבית. ואז נחליט. ואז ש... עוד הערות כאן או שנעבור להערות סיכום מהקהל? רגב, אתה? בני? האמת, אני גם הכנתי מצגת. לא קשור ישירות, אבל אני רציתי לשאול את הקהל כמה מפתחים יש פה. כל צוות תובנות, תרים עדיין. אז אני רוצה לגייס אנשים לכנסת פתוחה. כנסת פתוחה זה פרויקט בקוד פתוח. ובני דון, אופרי, תעשה צ'קאוט לגיד של אופרי. מפתחים בפייתון, HTML וג'אבסקריפט, גם לאפליקציית מובייל. אם אני אשמח אם תקשו אליי אחר כך. בני, כן, מה הדברים? עוד דברים? תזכיר לי עכשיו את השאלה. חברים מהקהל, כן, את. האמת שנראה לי... רק שנייה, חבר'ה, בואו נהיה בשקט שנוכל לשמוע. האמת שנדמה לי שגם בקשר לשאלה שלך עכשיו וגם בקשר לשאלה הקודמת, שצריך לבחון את התוצאות של הדברים האלה, לא רק בהקשר של האם שינינו מדיניות זו או אחרת, אם עשינו לגיטימציה לוויסקונסין או לא, אלא קצת בהמשך למה שרגב אמר, מדובר פה, אם דיברת על ההומו סטטיקוס, על איזושהי יצירה של ההומו פייסטיקוס. כלומר, אם כל אחד מאיתנו הוא המלך של הפייסבוק שלו, אז כל אחד מאיתנו מאמין ביכולת שלו להעלות נושאים. כלומר, כמות הדיונים הפוליטיים שאני מנהלת בפייסבוק שלי היא הרבה יותר גדולה ממה שניהלתי בכל שיחות הסלון בחיי ביחד. כלומר, ברגע שאנחנו כאזרחים מתרגלים לאט לאט לעשות שרים לכתבות מהעיתון, ואז פתאום להעלות משהו מכנס פתוחה, מכנסת פתוחה שראינו,
ואז לעשות שייר או, או דיסלייק לטרכטנברג, אז אפשר לומר שבעוד 5 שנים יהיה מדובר פה בסוג אחר של, של בילות אזרחית, אפילו אם היא לא באה עכשיו לכנסת. את תציג את עצמך. אני איילת עוז, ואני גם כותבת דוקטורט וגם יש לי בלוג. ויש לי פייסבוק. רגע, לא, עכשיו זמן קהל. רגע, אתה כבר דיברת קודם, כן? אני רוצה, טוב, אני אשתור את כל הערות, אבל נגיד לפחות הערה אחת. אני חושבת שכשמדברים על האם זה יכול לקרות, למה זה לא קורה, הנה אחרי יומיים במאהל, התחילו להתווכח. אז באמת בואו נחזור גם לפאנל הקודם וגם לדברים שאמרה תהילה, שזה לא נביא את האנשים וזה לא משנה פנים או פנים או באינטרנט וידברו, וזה לא עובד. זה לא זה שמדברים, זה איך מדברים, ויש לזה מנגנונים. ואני חושבת שבישראל באמת אנחנו חדשים בתחום, אבל במדינות באירופה, בארצות הברית, יש המון עשייה שאפשר ללמוד ממנה. האיך, גם בפנים לפנים וגם, וזה קריטי, זאת אומרת, זה ברור, כמו, זה ברור. דבר שני, לגבי הדיון בכנסת פתוחה, אני רוצה להגיד מילה אחת, זה לא רק החשיבות של הדברים, גם אם רק 10 אנשים מגיבים או מסתכלים על זה או משתמשים בחומר, זה לא משנה. אבל כשחברי הכנסת יודעים שזה קיים, וזה נגיש, ההתנהגות של המחרדים, זה בדיוק השאלה. רק תציגי את עצמך. אני יודע, אבל כולם צריכים לדעת אותו. ולכן אנחנו צריכים לפתח את האתר להמשך, אנחנו זקוקים לעוד אנשים. כן. אני בעד שכולם. תציגי את עצמך. אני עידית מנוסביץ', אני מרצה במכללת נתניה. כן. זהו, נאמרו דבריך? כן. הערה קצרה, בתור מי שהשתתף במאבק, ואני לא בקבוצת הגיל ולא מסוד, ממש באתי בתור אינדיבידואל לתוך העסק הזה. התחושה שלי לסיכום זה שזה כמו גל צונאמי שאנחנו פוגשים אותו עכשיו באמצע אוקיינוס. יענו תמים, עלה ב2 סנטימטר. זהו. אבל זה חתיכת כוח, כל מישהי, כל אחד מ500,000 שיצאו לרחובות, מחזיק את זה טוב טוב בבטן. היה שם תהליך למידה בלתי רגיל, שהוא נמשך, ואנשים מחפשים את החומרים, עוקבים והתרשתו. ברור. השתלטות על החיה, רגע ורצה להשתלט קודם. רגע, אני רוצה... מישהו מהקהל האחרונה, מישהו ממש זה, כן, הערה קצרה? אני רוצה להגיד שלגבי לגיטימיות המחליט, זה צריך להיות חלק מהמערכת, זה חלק מהדרה של המערכת, יש מישהו שהוא הנציג והוא המחליט. יש בין כל המתנגדים להחלטה שהולכת להתקבל, יש להם אולי תסמין של אובר פעילות, אובר אחריות על מה שהמערכת תקבל. מצד שני יש לך את האנשים שהם מצביעים כי צריך להצביע, והם יצביעו למה שהם תמיד הצביעו, שורת התחתונה לא עובד. פשוט זה הכל בעיות בהגדרה של התהליך שצריך להציב בתהליך. הערות סיכום. רגע, רק רציתי לענות לילד, נכון? ושתי הבנות האחרונות שלא זוכרות את השם, שמבחינתנו לעולם לא חשבנו, אבל אנחנו יודעים עם איזה ממשלה, מול איזה ממשלה בחינו. לא חלמנו לשנייה אחת, באמת, בכנות, שמשהו מהדברים שקיבלנו, שהעם ביקש יתקפל. הופתענו אפילו מכמה דוח טרכטנברג היה, הלך יחסית רחוק ממה שחשבנו שהוא הומלץ, ועכשיו אנחנו רואים מה קרה. כל מה שניסינו לעשות, וזה העניין הזה שמשתתף למתקשר לשיתוף ציבור, כל מה שניסינו לעשות זה ליצור פלטפורמה שבה, של, פלטפורמה ציבורית של מחאה, של ללמד עצמנו ואת כל האזרחים של להיות אזרח במדינה דמוקרטית, זאת עבודה. זה לא פעם ב4 שנים עושים פתק, זה שחייבים להיות מעורבים, חייבים לבחור גם מה מעניין אותך. כשאתה בפייסבוק יש המון מאמרים ואתה מרגיש שאתה סופג את כולם, אבל כשאתה נמצא במאהל ספציפי, עם אנשים ספציפיים, הנושא ספציפי, אתה חייב לבחור מה שפייסבוק והעולם הווירטואלי לא מאפשר לך, כי הוא מכריח אותך לחקור עוד ועוד ועוד. רצינו להגביל את זה כדי להיות כאן ועכשיו, ולא באיזשהו לימבו אינסופי. ולסיום סיומת, רגע, תסתכל לך, ולסיום סיומת, הייתי שבוע שעבר, אני עכשיו מרצה בפני בתי ספר, תיכוניסטים שהולכים להצביע עוד שנה. זה הולך להיות טרנד. בעצם על איך להשתמש בפייסבוק כדי, כטלפון משוכלל, לא כלימבו אינסופי שאתה גר בו, ואני שואל כל אחד מהם, מה מפריע לך בסביבה שלך, וכל אחד אומר משהו, האוטובוסים לא מגיעים זה, ואני שואל אתם, מה עשיתם לגבי זה? התשובה היא כלום. עד שהגיע אז ילד אחד דולב מגליל המערבי בתיכון, ואמר, שמה, מה זאת אומרת, מה? נכנסתי לאתר שלכם, הורדתי את הלוגו, היה אצלנו חסר אינטרנט אלחוטי בבית ספר. שמנו וו, זה וי-פיי.
העם דורש רשת אלחוטית, עשו מעל מחאה בכניסה לתיכון, שלושה ימים, העם דורש רשת אלחוטית, תוך שלושה ימים היה, עכשיו הוא חבר שלי בפייסבוק, והוא עכשיו מעדכן אותי שכולם הצטרפו, ואז נורא איתי, ועכשיו הם עושים שיעלו את זה לעשר מגה. עצם העובדה שהאזרחים מבינים, שהאזרחים מבינים שיש להם פלטפורמה למחוץ, שכבר לא קוראים להם חופרים, כשהם מתחילים לדבר על פוליטיקה, יש לגיטימציה, זה אפילו מגניב, אפרופו מה שאמרת, אני חושב שאנחנו, אני מתפלל שאנחנו נראה את זה בבחירות הקרובות, כי אנחנו לא, אנחנו לא הממשלה, הם הממשלה, תודה. אני בשנתיים, שנתיים וחצי האחרונות, צברתי מיילג' די ארוך עם מפגשים עם מה שמכונה הבירוקרטיה. ואני חושב שיש דבר אחד שהרבה פחות שמים לב אליו מהאפקט של המחאה. תזכרו, ממשלה זה לא ביבי נתניהו שיושב. ביבי נתניהו, אגב, הוא לא פקיד ביטוח לאומי. פקידי ביטוח לאומי או הרשות לניצולי שואה באמת מחליטים. שרדו הרבה ממשלות, ובסופו של דבר, בהרבה מקרים הם בעצם הממשלה מבחינת האזרח. מה שאותי הפתיע, וזה לא אמפירי, זה לגמרי תחושת בטן, שהיה איזושהי החלפת דיסקט חלקית, לא מלאה, לא צריך להשתולל, אבל שכן נוצרה, ואני אומר את זה לא למצוא חן בעיני, זה לא, אין לי פה צורך וכו', יש איזושהי תנודה במנגנון הבירוקרטי הממשלתי, אני מדבר בכוונה מנגנון הבירוקרטי הממשלתי, שחלקו זה יועצים משפטיים, שיכול להיות שהם מצביעי מרץ, או מצביעי לא יודע מה, אותם אנשים, אותו ייעוץ משפטי, אותם פקידות, אותם מנכלים בעצם, יש תחושה, ואני חושב שגל חשוף לזה בטח יותר ממני, יש תחושה שמשהו, זה כן השפיע עליה. אז אם מותר לתת את הכבוד, אז מעבר לכל, מעבר לתסכול של ממשלה, כל אחד הלא רוצה שמחר יהיה, כמו שהאחייניות שלי, רוצה בסמארטפון דור שלישי וכו', אז לא קורה כל דבר. הוא הדיקטטור שיוריד אותנו עוד דקה עם הזרם. אמיתי. אני רוצה לענות לשאלה שלך, שאמרת איך אפשר לדעת מה להחליט לגבי לדוגמה תוכנית ויסקונסין. אני חושב שאחד מהכלים זה לעקוב אחרי ההחלטות. זאת אומרת, אם אתה מבטיח בתהליך קבלת החלטות, אתה אומר, תשמע, אנחנו, אלה היעדים שאנחנו מגדירים, ואנחנו נעקוב אחריהם, זה נותן, נוסח באנשים, אוקיי, אנחנו נאמין בזה. אני לא אסביר את זה שאנחנו מחפשים. בני, תודה, מגייסים אנשים, אנחנו יודעים. אורן? אני חושב שאני מאוד מאוד מצטרף למה שרגב אמר. אני חושב שאם בעיניי הדבר הכי חשוב זה להמשיך להיות מעורבים, כל אחד בדרך שלו, זה שכולכם פה ובאתם לשמוע, זה אומר שאתם קצת מעורבים, אז זה כבר מעולה. ואני מחכה לשמוע על הצעדים הבאים, אז משפט. ממתינים. משפט. פחדתי ממך פחדם. אוקיי. יש לי ארבעה ילדים שארבעתם גדלו בבית ספר דמוקרטי. והשלישי מביניהם, השנה אנחנו רוצים אותו לבית הספר הדמוקרטי בהחלטה, כי הרגשנו שהוא לא זה שעשה את הבחירה להיכנס לשם, אנחנו נכנסנו אותו לשם, אבל הוא צריך לעשות בחירה מחודשת לחזור לשם, כי הוא צף לו שם בדמוקרטיה הזאת, הוא לא היה תמיד פעיל, הוא לא לקח חלק בפרלמנט, הוא לא ולא ולא, והרגשנו שצריך לנער אותו קצת, ורק שהוא ירגיש ויחווה משהו אחר, הוא יוכל להחליט אם הוא חוזר לחינוך דמוקרטי או לא. ואני חושבת שזה ככה מניעור כזה שכולנו עוברים עכשיו, בבחירה מחדש. תראו, התחלנו את הדיון, אני בחרתי להתחיל אותו בשאלת הקולקטיב, אנחנו מסיימים אותו, אני חושב, שאלת הלכידות. כי מה שתיארת עכשיו זה שאלה של לכידות של חברה שבאמת רוצה להיות חלק מעצמה. אז עלו כאן הרבה רעיונות על למה צריך בכלל שיתוף. שני דברים בעיניי מרתקים, זה התפיסה השיווקית בצורה בלתי יומנה של רגב, הדברים של עמיתי שאמר, דברו פשוט, אם תדברו פשוט, גם הזקנה מבית החולים תצליח להבין, אבל עם מסרי השיתוף והלכידות של החברה הישראלית, נראה לי שאנחנו מסיימים. תודה רבה לכם, תודה רבה לכם.